גבוה. יש לך מושג עד כמה המטוס הזה נדיר? צריך לחלום. נקה אותו, תבע אותו. להטיס אותו, תרדו מהחלומות והעננים. אתה הולך להטיס אותו. הם ילכו הכי רחוק כדי להגשים את החלום. רוצים לדעת איך? צפו בספיישל מאחורי הקלעים של הסרט הרפתקה בשחקים בערוץ זום, השתתפו בפעילות באתר זום טבעי, ואולי תוכלו לזכות בכרטיסים לסרט. זה שמשהו ישן לא אומר שהוא לא טוב. זום, מה שבא לכם.